שלום וברוכים הבאים. שכול וכישלון של הבילויים הטביע את חותמו עליי לפני כ3 שנים כשהאזנתי לו לראשונה, אולי יותר, ונשאר מהדהד עד היום. בסדרת הסרטונים הזו אני אנסה להציג את דעתי על האלבום, השירים והרעיונות שהוא מציג. בפרק זה אדבר על שושל מוזלינו, שגר פגר ותנשב הרוח. מקווה שתהנו. השיר שושל מוזלינו הייתה צריכה להיות סגורה אצלי באיזה כד, הוא האהוב עליי באלבום. ואני כנראה מנתח אותו הרבה יותר מדי, וכנראה הרבה מאוד מהשורות האלה הן לא משמעותיות כמו מה שאני עושה מהן. אבל השיר כתוב כל כך טוב לדעתי, ונוגע כל כך במדויק בנקודות שהוא מציג, שלא להתייחס לנקודות הללו ייחשב בעיניי כחטא למטרת הסרטון, ולכן נעשה את זה בכל זאת. שושל מוזלינו הוא השיר הראשון שנוגע כל כולו באהבה ובקשר בין גברים לנשים, ובאופן נקודתי יותר, הוא מדבר על רכושנות ובעלות זוגית. השיר מנסה לבטא את הצד הפחות בריא שבהתאהבות. הרצון שמישהו יהיה רק שלך ותוכל להשוויץ בו לחברים. סך הכל, אהבה היא אחד הרגשות היותר אנוכיים, לא? הוא מציג קשר אוהב ובלעדי שהדובר מרגיש כלפי שוש. הוא מתקל את רעיון הרכושניות והקנאה במערכות זוגיות. הדובר מדבר בלשון עבר. אולי חווה פרידה ומנסה להסביר לעצמו איך היה אפשר למנוע את זה. שושל מוזלינו הייתה צריכה להיות סגורה אצלי באיזה כד. הדובר בטוח שהוא יודע איפה המקום הראוי והמתאים לשוש אהובתו, והמקום הוא כד, כלי סגור ומגביל מכל פינה, כך שרק הדובר יכול לגשת אליה בכל רגע נתון. אז הוא מסביר שיש בה משהו שמתאים לכד. הוא פותח בהסבר שהכל בסדר כי הוא מכיר אותה טוב, ויודע שמתאים לה מאוד להיות בכד. הוא מספר איך הוא היה דואג לפנות למקום ולעשות לה חורים שתנשום. מדובר בסביבה הנכונה בשבילה, והייתה תורמת לה ולא לו, אם רק הייתה מוכנה לחיות בכד. הייתי מזמין חברים לשבת, מגיש אבטיח ומיץ. הייתי מניח מולם את הכד ל21 ניחושים, אבל בלי להציץ. השורות האלה מדברות על קנאה. הדובר מוכן להציג לחברים את הכד, להראות מין מעטפת שלה ששווה אולי להשוויץ בה, תמונה לא כנה, ונותן לחברים לנחש מי היא באמת. אבל חס וחלילה לא להציץ לבפנים, לא לתת למישהו מהחברים שלו באמת להכיר את חברה שלו, לראות אותה כאדם שהיא ולא ככד, לא כדימוי מותאם לחוויה שלו של בת זוג. זה נראה כמו בילוי להיכרות, אבל בעצם מדובר על ההפך המוחלט. מדובר בהסתרה מוחלטת של שוש ובמיצג שווא שנועד להשוויץ במערכת היחסים, במקום באמת לתת לאנשים שסביב הדובר להציץ לתוך המערכת הזוגית שלו ולהכיר את הנפש השנייה שנמצאת בה. השיר נסגר במה שאני רואה כהתקרבנות מסוימת. תראו איזה כפויה טובה היא, אפילו הכנתי אחד. יש בה משהו שמתאים לכאן, ואפילו הוא הרחיק לכת והכין את הכד שהיא לא ביקשה והוא מרגיש שמתאים לה. זו גם איזושהי התנהגות שראויה לביקורת. אם הכנת משהו למישהו ללא הבקשה שלו, בטח אם זה מגביל אותו לגחמותיך, זה לא מעשה שאתה יכול לסחוט דרכו אמפתיה ודאגה. זו התנהגות שהיום כנראה שיקראו לה מניפולטיבית, ואולי ידביקו לה עוד כל מיני שמות חלופיים לחוסר תקשורת זוגית. אבל בסוף הדובר הוא אדם שצריך לתת לאהובים שלו להיות בני האדם המלאים שלהם, ולא להגביל אותם דרך עיניו. שגר פגר הוא כנראה השיר הכי מוכר מהאלבום, ואישית הוא היה החשיפה הראשונית שלי לאלבום. לפי שמועות אינטרנט, ימי ויסלר מספר שהשיר מנסה לשחזר או לשעתק סרט שבו מוצגים מגוון אירועים אבסורדים וסוריאליסטיים, כשלבסוף מתגלה שכל אלו לקחו חלק בתוך ראשו של הגיבור לפני שניגש לומר שלום לבחורה בבר. מצאתי סרט שתואם לתיאור, אבל לא יכלתי להוכיח חד משמעית שמדובר בסרט הזה. אז שלחתי לו הודעה, והוא מצידו טען שזה אכן הסרט המדובר, אבל שזה לא באמת בהשראתו, ושמדובר בשמועה שמישהו הפיץ, כנראה שהוא. זה נון בשם, וזה לוקח, זה בטח 12 דקות עד שאת מתחילה בכלל להתנשם, כולם אומרים שאת מוצלחת שלומי שבן, שעשה גרסת קאבר לשיר, אמר בראיון, מעבר לחריזה המרשימה ולעולם הדימויים הפרוע,
עניין אותי מה באמת גורם לגבר לכתוב על אישה או לאישה שהיא כמו מזדלנטיס. נועם ענבר, סולן הבילויים, הסביר לי שהשיר הזה הוא בעצם מעין רצף מחשבות שעובר במוחו של הכותב ב5 השניות בהן הוא רואה בחורה ועד שהוא ניגש אליה ומציג את עצמו. כך, בשיר מתוארים מגוון אירועים, תרחישים ומשחקי מילים שבאים להעביר את אותה תחושה של לחץ, כאוס ומחשבות רצות לפני שבחור קם וניגש לבחורה הזו. חתיכת ברזל, את לא חושבת שזה הרבה יותר נורא לשתות מוצק מלאכול מוזל? את שמעת שברומניה מדענים שיתו כיפות, ואת יודעת שבסין בלוויות נהוג לרקוד. וזו הבעיה שלי איתו. אני לא חושב שמדובר באיזושהי תצוגה של כשל או ריקבון. זו לא מין ביקורת על החברה. השיר לא נוגע בנושא המהותי בו באופן ישיר, ולא יכלתי לדעת על מה הוא מדבר אם לא הייתי בודק מיוזמתי. הוא פשוט מרגיש מאוד מנותק מהרעיון המרכזי באלבום. על אף שיש לציין איך הכאוס שבו מתאים לאווירה הכללית של האלבום. והוא כיפי. המילים מצחיקות ויצירתיות, הטקסט זורם, הוא נעים לשמיעה והוא קליט, וזה כנראה למה הוא תפס כל כך. מבחינתי, נקודת האור המשמעותית שלו היא להיות החשיפה הראשונית של כל כך הרבה אנשים לאלבום הזה, כולל אני. בתנשב הרוח האלבום חוזר לריקבון הלאומי. השיר ככל הנראה מתאר סבא או אבא ששר לנכד או לילד שיר לפני השינה כדי להרגיע את המחשבות שלו על העבר של הדובר או של המדינה. השיר סוקר מנקודת המבט של הדובר את מאורעות מלחמת העצמאות שבהן כנראה לקח חלק. תאחז בזה, אנחנו ניסינו מאוד, כיסינו את כל החורבות, שינינו את שמות הרחובות, ניסינו מאוד, ניסינו שמועות. שיר ההכחשה הזה שהדובר מנסה להעביר לילד מנוגן בתוך ראשו של הדובר בדיוק באותה המידה. הוא מדבר ומסביר לעצמו את האירועים בדומה לאיך שהוא מנסה לשכנע את הילד שזה טיפה מסובך להסביר, ושאומנם אכלנו אותם בלי לימון, אבל בזמנו זה נראה מסתבר. העם הישראלי מתמודד עם הסכסוך על פיסת האדמה הזאת כבר עשורים שלמים, ובדרך ביצע מעשים קשים כדי לנסות להביא ביטחון לאזרחים היהודים שלו. כך, בזמן שהוא צריך להתמודד עם האיום הביטחוני, עליו גם להתמודד עם ההשלכות המנטליות של הקיום האלים הזה. אנחנו, כחיילים ולוחמים לשעבר, צריכים להסביר ולשכנע את עצמנו שהמטרה אכן מקדשת את האמצעים, ושכל פעולה שבה נקטנו, מפוקפקת או אלימה ככל שתהיה, היא חלק מהתהליך שיביא לעם היהודי ארץ מבטחים וחיים שקטים. אנחנו שרים את השיר הזה לילדים שלנו כששואלים על מלחמות ישראל, כפי שאנחנו שרים את השיר הזה לעצמנו כשאנחנו מתחבטים בשאלות האלה. יש בשיר את כל הטקטיקות המנטליות להתמודדות עם הטרגדיות שביצענו. הדובר מנסה להמחיש כמה הבעיה מורכבת. זה טיפה מסובך להסביר. מנסה לטעון לחפות מפשע ותמימות. כשבעצם קיווינו לשיר עם אבינו, סובב לא סובב הפינג'ן. מסביר שעבר זמן והימים לא אותם ימים, טענת לשפוט אירועי עבר בסטנדרטים של ההווה. בזמנו זה נראה מסתבר. משליך אחריות. זה היה הממפי שאמר. והתירוץ הנצחי לכל אירוע שכזה. הכרח ביטחוני. זה היה לצורכי ביטחון, כשעברנו עליה בתור. הדובר גם מתייחס לניסיונות הטיוח הרחבים שנעשו כדי להשכיח את האירועים האלה. כיסינו את כל החורבות, שינינו את שמות הרחובות. כל זה ועדיין הדובר מרגיש צורך להסביר לילד את האירועים האלה, כי המציאות הזו ממשיכה. הבית האחרון הוא כנראה המשמעותי ביותר בשיר. הוא מתייחס לפרשת נירים, רצף אירועים משנת 1949, שבהם קבוצת חיילים ומפקד במשלט נירים הפכו נערה בדואית שתפסו לשפחת מין עם הסדרי שימוש לכל מחלקה, ואז לקחו אותה למדבר, חפרו קבר בשבילה וירו בה. נכון ילד נכון, שהחזקתי אותה מאחור, זה היה לצורכי ביטחון, כשעברנו עליה בתור. נכון ילד נכון,
שלקחנו אותה אל החול, שנתנו לעץ שתחפור, בזמנו זה נראה פתרון. האירוע המזעזע הזה טויח תקופה ארוכה על ידי הצבא כדי לא להוציא שם רע. שיקוף מדויק להפליא של השיר ששר הדובר. הזעזוע הבלתי נתפס שמסב השיר הזה רק ממחיש כמה חשוב כן להסתכל במראה ולהכיר בזוועות שביצע הדובר. כמה חשוב להביט למציאות בעיניים. כי אם יפסיק להכחיש או לנסות להצדיק אותן, יוכל להגיע להשלמה עם העבר הקשה והמזעזע שלו. יוכל להפסיק להאחז בזה, ולא יצטרך עוד לשיר את השיר שבמידה מסוימת משמר ומחיה את האירועים הללו לעצמו ולילד. תאחז בזה. תודה שצפיתם. אני רוצה להודות לימי ויסלר על העזרה, למאיה דוניץ על רעיון טלפוני מלפני 2 שמחקתי בטעות, לארכיוני הספרייה הלאומית על שלל תמונות מריבות, לוויקימדיה קומונס ורופיקסל על הכלים, וכמובן לבילויים על האלבום הנפלא הזה. אני מקווה שנהנתם, ובלי קשר לאם כן או לא, אשמח לשמוע פרשנויות שונות משלי בתגובות. תודה שוב ולהתראות.